הדרכה לשימוש במדפסות בשירות עצמי. סטודנטים ואנשי סגל האקדמיה, שלום. בקומה שנייה בבניין האקדמיה קיימות מדפסות בשירות עצמי. מדפסות אלו מאפשרות הדפסה זולה, מהירה ובשירות עצמי. לתשומת לבכם חשוב לדעת כי הדפסה בשירות עצמי דורשת הכרת המחשב וידע בסיסי בשליחת הדפסה. בסרטון זה נלמד להכיר את המדפסות ואת אופן השימוש בהן. אז כיצד זה עובד? לרשותכם מגוון רחב של חבילות הדפסה. אין צורך בכרטיס מגנטי או במטבעות. השימוש במדפסות מתבצע באמצעות קוד שימוש. באמצעות קוד זה ניתן להדפיס קובץ ממחשב או לצלם במכונה. ברכישת חבילת הדפסות תקבלו קוד שבאמצעותו ניתן להדפיס. כל מדפסת קוד משלה. קוד להדפסת צבעוניות וקוד להדפסות שחור לבן. כיצד רוכשים חבילות הדפסה? כנסו לאתר רוני פרינט בכתובת www.roniprint.com. ניתן לרכוש קוד הדפסה 24 שעות ביממה מכל מחשב או סמארטפון דרך האינטרנט. בתחתית המסך באתר יש כפתור רכישת הדפסות בשירות עצמי. לפני הרכישה יש לעיין בתקנון השימוש. כעת נוכל לראות את כל החבילות שניתן לרכוש להדפסות בשירות עצמי. יש לבחור מדפסת רצויה וסוג חבילה רצויה. ככל שהחבילה גדולה יותר, כך המחיר להדפסה זול יותר. בסיום, יש לבחור את אופן התשלום. קיימות שתי אפשרויות רכישה באתר. אפשרות ראשונה היא רכישה באמצעות חשבון פייפל או כרטיס אשראי. זוהי צורת רכישה חד פעמית באתר ללא צורך ברישום מראש. יש למלא את פרטי התשלום. המתינו מספר שניות לאימות התשלום. לאחר לחיצה על הכפתור הירוק, אנו נקבל את קוד ההדפסה. אופציה נוספת לרכישה באתר היא רכישה באמצעות יתרת פיקדון. אופציה זו הינה עבור משתמשים אשר נרשמו לאתר והפקידו כסף בחשבונם. משתמש רשום יוכל להיכנס לאתר באמצעות כתובת מייל וסיסמה קבועה. לרכוש את קוד ההדפסות ישירות מהכסף הטעון באתר. ההרשמה לאתר הינה אוטומטית ומיידית ומאפשרת לכם לחסוך בעלויות ההדפסה. כיצד נרשמים לאתר? בחלקו העליון של המסך לחצו הרשמה לאתר. לאחר שקראתם את תנאי השימוש, יש להזין את הפרטים האישיים. ההרשמה זו הינה חד פעמית ותלווה אתכם לאורך כל תקופת הלימודים. לכן יש להקפיד למלא פרטים מדויקים. הסיסמה לאתר תשלח במייל ומיד תוכלו להתחבר לחשבונכם. נקיש את המייל והסיסמה שקיבלנו. ועל ידי כניסה לאזור האישי, ניתן להפקיד כסף באתר באמצעות כרטיס אשראי או פייפל. כמו כן, ניתן להפקיד ישירות בבית הדפוס באמצעות אשראי או מזומן. בטעינת קרדיט בבית הדפוס תקבלו בונוס. טעינה של 100 שקלים תחשב ל-105 שקלים. טעינה של 200 שקלים תחשב ל-215 שקלים. לאחר שהוטען כסף בחשבון, יותר זול לקנות כרטיסיות. לדוגמה, קוד של 30 הדפסות צבע באשראי יעלה 83 שקלים. ולעומת זאת, באמצעות יתרת פיקדון, קוד זה יעלה לכם 78 שקלים. חסכו את עמלות האשראי וקנו קוד הדפסות בהנחה. שימו לב כי לאורך זמן זהו כסף רב שניתן לחסוך. בואו נכיר את המדפסות. בחדר המדפסות ישנן מדפסת צבעונית ומדפסת שחור לבן. במדפסת הצבעונית ניתן להדפיס ולצלם על גבי נייר 100 גרם איכותי לצילום צבע. במדפסת שחור לבן ניתן להדפיס ולצלם על גבי נייר 80 גרם נטול עץ. בשתי המדפסות ניתן להדפיס הדפסה חד צדדית או דו צדדית. מדפסות אלו הינן מדפסות לייזר המיועדות לעבודה מסיבית ומסוגלות להדפיס עד 45 דפים בדקה.
בואו ונכיר את פאנל המדפסת. בכדי לבצע צילום במכונה או לבדוק יתרת הדפסות, יש לגשת לפאנל המדפסת. כשאנו ניגשים לפאנל המדפסת, ניתן להתקל במספר מצבים שונים. המדפסת במצב שינה והמסך סגור. כאשר המסך סגור, פשוט נוגעים במסך והוא נדלק. נשלחה הדפסה מחשבון שהסתיים. יש ללחוץ OK בתחתית המסך. משתמש שלח גודל הדפסה לא נכון. יש לבחור את ההדפסה על הפאנל וללחוץ על Delete פעמיים. ניירות A3 ו-A4 אלו סוגי הניירות היחידים במדפסת ואין לבחור גודל הדפסה אחר. כעת נדגים את אופציית הצילום במכונה. ניתן להזין מספר רב של דפים לצילום במגש העליון. שהאזור המיועד לצילום יהיה כלפי מעלה. יש לוודא שהדפים אינם משודכים לסיכה, כמו כן שהם ישרים וללא קמטים, ושכל הדפים המוזנים בגודל זהה. על מנת להיכנס לחשבון שלנו במדפסת, נקיש את קוד ההדפסה על הפאנל ונלחץ לוגין. כעת לפנינו כל אפשרויות הצילום. בתפריט קולור ניתן לבחור בין צילום צבעוני וצילום בגווני אפור. בתפריט פייפר ניתן לבחור בין גודל נייר A3 או A4. בתפריט זום ניתן להגדיל או להקטין את הסריקה. בסיום יש ללחוץ על כפתור הסטארט אשר מואר בכחול והצילום יצא לדרך. באמצעות כניסה לחשבונכם תבדקו את יתרת ההדפסות. בחלקו העליון של המסך תוצג כמות ההדפסות שנותרו. במקרה זה נותרו 9 הדפסות, מתוך קוד של 10 הדפסות צבעוני. הודעת מקסימום אלאוונס מודיעה כי קרדיט ההדפסות נגמר. ההדפסה מכרטיסייה ריקה לא תישלח ותעכב את תור ההדפסות. לאחר שסיימתם את השימוש במדפסת יש לבצע יציאה מהמשתמש. נבצע זאת באמצעות לחיצה על כפתור ה-Access פעמיים. פעולה זו חשובה מכיוון שקוד פתוח יאפשר לאדם אחר להדפיס על חשבונכם. אך יחד עם זאת, פאנל המדפסת ינהל לאחר 30 שניות ללא שימוש. הבאת קבצים להדפסה. מתוכנת אילוסטרייטור יש לשמור את הקובץ בפורמט PDF. בתפריט פריסט יש לבחור Press Quality. יש לוודא כי אופציית Preserve Illustrator Editing Capabilities לא מסומנת. מתוכנת פוטושופ יש לבצע Layer Flatten Image. לאחר מכן יש לשמור את הקובץ כקובץ מסוג PDF. גם כאן יש לבחור בפריסט Press Quality. וגם כאן יש לבטל את אופציית Preserve Photoshop Editing Capabilities. חשוב לציין כי קבצים המיועדים להדפסה אלו קבצים סגורים וללא שכבות אשר לא יוכלו לשמש אתכם להמשך עריכת הקובץ. על כן, יש לשמור קובץ להדפסה בנפרד מקובץ המיועד להמשך עריכה. ניתן להדפיס מכל מחשב שהוגדר כעמדת הדפסה. יש להתייעץ עם אחראי חוות מחשבים או אחד מעוזריו. מאילו מחשבים ניתן להדפיס? מומלץ להדפיס באמצעות תוכנת Adobe Acrobat. כדי להדפיס בתוכנה, יש ללחוץ בתפריט File, Print. יש לבחור בין מדפסת Ronnie Print Color לבין מדפסת Ronnie Print Black and White. נלחץ על כפתור Properties כדי לראות אפשרויות נוספות. פה נבחר גודל דף רצוי. יש לבחור בין A3 ל-A4 ולא בסוג דף אחר. באופציית גודל הנייר יש לבחור Same as Original Size. יש לבחור בין הדפסה חד צדדית לבין הדפסה דו צדדית. שימו לב כי הדפסה דו צדדית תגבה מחשבונכם 2 הדפסות. כמו כן ניתן גם להתאים את גודל המסמך לגודל הדף באמצעות אופציית הפיט.
לאחר לחיצה על פרינט, פתח חלון החיוב. זכרו כי בהדפסת צבע יש להזין קוד של מדפסת צבע. בהדפסת שחור לבן יש להזין קוד של מדפסת שחור לבן. בחלון זה אין צורך למלא את שדה Department Name. בשדה הפסוורד יש להזין את הקוד שרכשתם. לסיום, יש להקיש אוקיי וההדפסה תצא לדרך. בהדפסה ממחשב אין צורך לגעת בפאנל המדפסת כדי לקבל את ההדפסה. יחד עם זאת, כספכם מובטח. ההדפסה שלא יצאה לא תחשב כהדפסה ולא תרד מחשבונכם. הקפידו לעבוד נכון. כך ההדפסות יצאו מהר יותר, וכך התור יהיה קצר יותר. שימו לב לנורית הבקרה הכחולה. ההבהוב של נורית זו מודיע כי המדפסת מכינה להדפסה את הקובץ שנשלח. לכל מקרה של תקלה, יש לפנות לאחראי חוות מחשבים או אחד מעוזריו. תודה שצפיתם, ובהצלחה בלימודים!